גם ותיקי ההיסטוריונים לא זוכרים חודש מאי גדוש באירועים היסטוריים ומכוננים. כבר בעוד ארבעה ימים יערכו בחירות בלבנון. זאת הסיבה שבחיזבאללה הורידו הילוך מול ישראל. הם עסוקים כרגע בכיבוש פוליטי. תוצאות הבחירות שם הן בהחלט מבחן כוח לארגון הטרור הזה, שבחיריו מתמודדים לפרלמנט. חיזבאללה הוא גם גורם פוליטי, ולכן חשובה לו אהדת הקהל בלבנון. שבוע אחר כך, ב-12 לחודש, הנשיא טראמפ ימסור את ההחלטה שלו בנוגע להסכם הגרעין עם איראן. מאחורי הקלעים מנסים, האירופים בעיקר, לגבש מתווה פשרה שידחה את ההכרעה ויאפשר פתרון מדיני. ירושלים מעריכים שטראמפ ייסוג מההסכם, אבל באותה נשימה מוסיפים, הוא נשיא לא צפוי, מופעלים עליו הרבה לחצים, וצריך להיערך לכל תרחיש. 13 במאי, יום ירושלים עם שורה של אירועים חגיגיים בבירה, וכמובן הבטחה צמודה. יממה אחר כך, הרגע לא חיכינו 70 שנה, העברת השגרירות האמריקנית לירושלים. מדובר באירוע נפיץ מאוד מבחינה ביטחונית, וכוחות הביטחון הישראלים והאמריקנים בכוננות C, שרק תגבר אם טראמפ יחליט בסופו של דבר להצטרף למשלחת הגדולה שמגיעה מארצות הברית בשני מטוסים. חגיגות העברת השגרירות חופפות לאירועי יום הנכבה, אירוע רגיש בפני עצמו. 15 במאי, יום הנכבה, מהווה תאריך שסביבו יש פוטנציאל משמעותי להסלמה. גם השנה צפויים ערביי ישראל לצאת להפגנות בכמה מוקדים. באותו יום יחל צום הרמדאן, ויממה אחר כך עוד אירוע מרגש בירושלים, העברת שגרירות גואטמלה לבירת ישראל, שגרירות שנייה ולא אחרונה שעוברת למקומה הטבעי. והלוואי וכל מה שנזכור מחודש מאי הבא עלינו לטובה הוא רק את האירועים המרגשים שצפויים לנו.